שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית 3 ברשת, עדכון חדשותי קצר כמו תמיד ומיד מתחילים. ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות דוקטור שרון אלרואי פרייס אמרה היום בוועדת החוקה בכנסת כי היא מקווה שמערך בדיקות הקורונה המהירות לתו הירוק יתחילו לפעול תוך שבועיים. היא ציינה כי חלק מהקושי להפעיל את המערך באופן מיידי נובע ממספר המאומתים לנגיף מדי יום והפעילות האינטנסיבית של מערך הבדיקות בשל כך. כשבאנו להפעיל את זה כרגע, כשאנחנו עדיין עם לא מעט מאומתים ארצי, בין 3,000 ל-4,000 מאומתים מדי יום, זה אומר שרוב מערך הבדיקות כיום הוא בשימוש לאותם מאומתים, לאנשים עם סימפטומים, למגעים שלהם, ולכן במצב הזה כרגע אי אפשר היה להשתמש בבדיקות ה-PCR כדי לפתוח תווים ירוקים, כי זה פשוט מה שזה יגרום לזה שכל המערכת הבדיקות שלנו תהיה מוצפת באנשים שרוצים להוציא תו ירוק לפעילויות היום-יום, ובסופו של דבר, הזמן שלנו מביצוע בדיקה עד התוצאה יעלה ל-48-72 שעות, כי פשוט יהיה הרבה עומס במערכת, ואז אנחנו לא נצליח לטפל בחולים, לא נצליח לזהות מוקדם מגעים וכולי. לעניין הבא, בעקבות ירידתו בסקרים והעובדה שנעקף על ידי מפלגת ימינה, יושב ראש תקווה חדשה, גדעון סער, דיבר הבוקר על האפשרות שללא הקמת ממשלה בראשותו, נגיע לבחירות חמישיות. לא יכול לחיות על פי מטוטלת הסקרים, וזה לא הדבר שהיום צריך להסיק את אזרחי ישראל. בסוף אנחנו עושים את כל מה שאנחנו עושים בתקווה חדשה בשביל אזרחי ישראל. ואם אנחנו לא נצליח, תקווה חדשה לא תהיה חזקה, אתה יודע מה המשמעות? בחירות חמישיות. לשכת התעסוקה מפרסמת היום נתונים עדכניים של המצב במשק. מעל 185 אלף דורשי עבודה שבו למקומות התעסוקה מאז תחילת היציאה מהסגר השלישי. 83% מהם חזרו מחל"ת. נכון להיום עומד מספר תובעי דמי אבטלה על 570 אלף איש, כאשר 56% מהם בחל"ת. המספר הזה צפוי לרדת עוד ככל שהיציאה מהמשבר תתקדם לפי התוכנית. לקראת סיום, עוד ציון דרך מרגש לקראת החזרה לשגרת החיים. הבוקר חטיבת גולני והצנחנים קיימו טקסי קומטה של חיילי מחזור אוגוסט 2020 בנוכחות הוריהם ובני משפחתם. כזכור, המחזור שמסיים כעת את ההכשרה התגייס בסיאו של משבר הקורונה, והיום הוא זוכה לקיים את הטקס תחת מתווה התו הירוק. עכשיו לתחזית מזג האוויר, הלילה ומחר יהיה מעונן חלקית ותורגש עלייה בטמפרטורות. מזג האוויר הנאה יימשך עד ליום חמישי, אז תחול ירידה ניכרת בטמפרטורות, והחל משעות הערב ירד גשם מקומי בצפון ובמרכז. זהו, עד כאן עדכון החדשות, עוברים עכשיו למה שמתרחש ברשתות החברתיות. 3 ברשת, פתיח ומתחילים. שלוש ברשת, מדברים על מה שחם ברשתות החברתיות כמדי יום. מתחילים היום עם המפלגה הבולטת ביותר בשיח של הטוויטר, ביממה האחרונה. מפלגת מרץ, לאחר השערוריה שעורר יושב ראש המפלגה בעניין התמיכה בהחלטת בית הדין בהאג לחקור את ישראל, ומאבק הציוצים האימתני בין יאיר גולן ואיתמר בן גביר, הגיע תורה של מספר 4 ברשימה, ריינה רינאוי זועבי. הנה הדברים שאמרה בריאיון בשפה ערבית, לפני הסערה ומה שאמרה בעברית לאחריה, בואו נראה. ده بصير تصويت انت مع او ضد يعني بيجي بيحكوا لك كيف على الفاضي تصويت مثلا لقضيه علاج المثليين اللي طرح وصار عليه خلاف الى اخره يعني امتنع انا ما كنتش بتصرف زي اعضاء المشتركه وبصوت مع لانه انا كنا الكل مش نفجع وما تجيش كي اتمخ כמו كل خبيراي بمرض בכל הצעת חוק שתקדם שוויון לקהילת הלהט"בים. מרץ היא הבית של השוויון, הצדק וזכויות אדם לכל אזרח בישראל. נשמע דומה, לא? לא, כמובן שלא. כי מה שאומרים בעברית כנראה שלא אומרים בערבית. אז כמובן שהדברים הללו לא עברו בשתיקה, והנה מעט ממה שנכתב בטוויטר בשעות שמאז ההתבטאויות הללו. עמית סגל כתב בעקבות העברה המצולמת של רינאוי זועבי,
הנה, רק חסר שתחזיק עיתון עם תאריך של היום. הוא כמובן מתייחס לעובדה שהיא נראית כמו שבועת מלחמה שאומרת דברים תחת איומים. יוסי דוידוב הגיב על הציוץ ואמר, גלעד שליט היה נראה משוחרר יותר, ממש על אותו ציוץ של עמית סגל. אפילו בן כספית גיחך על ההבהרה. הוא כתב, ניצן הורוביץ עומד מאחורי המצלמה עם סכין גדולה ושלופה. עקיבא נוביק בחר אגב להתייחס לרעיון עצמו שבוצע בשפה הערבית. הוא כתב, נקודה מעניינת באמירות של ח"כים ערביים על להט"בים, זה שנאמרות בעיקר בתקשורת הערבית. מראיינים בעברית כמעט ולא לוקחים, לוקחים אותם לנושא הזה. זוהי שאלה קבועה לעומת זאת ברעיונות של ח"כים מהציונות הדתית. כן, בהחלט נקודה למחשבה. אבל נחזור רגע לשאלה המרכזית, מה בעצם עובר על מפלגת מרץ? וגם מה הסיכוי שיצליחו לעבור את אחוז החסימה? אומרים שלום עכשיו לארי גלר, צהריים טובים. אהלן שי, צהריים טובים. קודם כל, מה באמת דעתך על ההתבטאות הזאת של רינאוי זועבי שפורסמה אתמול? בין, אתה יודע, זה בין אומללה, פיגוע, פנימי, באמת הסתבכות שנדמה לי, גם היא לא יכלה לתאר לעצמה כיצד היא תתרחש, והרצף, ואתה יודע, מילים מהרצף הזה. כן, נפנתה קצת את האש, אני חושב, מחברת הכנסת במפלגת העבודה. אנחנו, אגב, זוכרים את ההתבטאויות של ניצן הורוביץ בעניין חקירת ישראל בבית הדין בהאג, ונראה שבמרץ לא מבינים כל כך איך לעבור רעיון בצורה טובה. מה דעתך על זה? יכול להיות שיש כאן בעיה של יחסי ציבור, או שלדעתך זה בעיית מנהיגות ממש? לא, אני חושב שאין כאן, למרץ אין בעיה של יחסי ציבור. הם קצת, אם תרצה, הם הסתבכו במנגנון היחסי ציבור והשפה השלטת בישראל שהם יצרו. אבל לעצם העניין, לעצם המקרה הזה של מספר 4 במרץ, תראה, צריך להגיד, מרץ בסוף מכילה חברת כנסת שנכנסה לה לרשימה שבאמת ובתמים מאמינה במשהו שמרץ לא מאמינה בו. זאת אומרת, היא מאמינה אולי במה שמרץ מאמינה כלפי האוכלוסייה הכללית, אבל בטח לא בחברה הערבית. היא הציגה דילמה אדירה שגם מה שנקרא מעסיקה את החברה הערבית, עלתה לכותרות לפני הבחירות האלה, ובין היתר הייתה אחראית, הייתה סיבת ההתפרקות של המשותפת, רעם הדתית יותר, האיסלאמיסטית, שהלכה, שלא יכלה לחיות עם מה ש... עודה וחדש יכלו לחיות, והדבר הזה בעצם, אנחנו פתאום רואים אותו גם במרץ, והוא צף, מרץ הייתה רוצה להשאיר אותו מתחת לסדר היום, וברגע שהוא צף החוצה, אי אפשר להכיל אותו, זה שתי קצוות שלא מתחברות, ומה שהיא אמרה לחברה הערבית, ומה שהיא אמרה לחברה היהודית, לא עובד ביחד, וזה מטען חומר נפץ, שרק ילך כנראה וימשיך להתפוצץ. רגע, אבל זה דבר חדש, מה, במרץ, או בכלל במפלגות השמאל, לא מכירים שזה הדעות במגזר הערבי? זאת אומרת, איך באמת אז אנחנו יכולים להסביר את העובדה שהשמאל משתף פעולה איתם, למרות הדעות שלהם בנוגע ללהט"ב וזכויות כאלו ואחרות? אני חושב שהם תמיד ידעו, צריך להיות מפגר כדי לא להבין את הדבר הזה, אלא שהנושא לא עלה על סדר היום. בעצם בהצעת חוק שהייתה בעד הלהט"בים, בחוקי הלהט"ב שעברו פה לפני התפרקות הממשלה, אז הכניסה הזאת, העובדה שהשמאל הכניס את הציבור הערבי, את המפלגות הערביות לתוך השאלה הזאת, יצרה את הקרע, ויצרה את השיח בחברה הערבית שהציפה אותו, שפתאום הרבה מאוד ערבים, בין היתר גם מהציבור, אבל גם בטח כרגע זה אינטרס של רע"מ להציף את הנושא הזה, אז הנושא נמצא על סדר היום, וכשמגיעה חברת כנסת ערבייה לראיון ברדיו ערבי, זה מן הסתם השאלה, אחת השאלות הראשונות שהיא תישאל, והתשובה שלה העידה יותר מכל על מה חושב המגזר הערבי בנושא הזה, על מה היא חושבת, ולא רק על מה היא חושבת, אלא על מה היא אמרה את זה בתור נציגת מרץ. זאת אומרת, אנחנו רואים אחרי זה את החזרה לאחור, אבל זה היה נראה לה מאוד מובן מאליו מה שהיא אמרה שם. וזה קונפליקט שרק הולך, והיא רק ימשיך ללוות אותנו וביתר שאת. כן, אז באמת עכשיו אני רוצה רק לשאול אותך את שאלת מיליון הדולר. לדעתך, בסופו של דבר מרץ יעברו את אחוז החסימה, או שהם יישארו מתחתיו? תראה, זה אימור כמו עוד הרבה אימורים, אבל אם אני צריך להמר, כי ביקשת מה שנקרא, אז אני סתם בשביל האימור, אני אלך ללא. ובנימוק,
משהו שם מסתבך ולא עובד לניצן הורוביץ, גם חוסר במנהיגות, גם יותר מדי דברים שלא משתלבים בתוך הדבר הזה, אם זה יאיר גולן שלא באמת אמור להיות במרץ, מספר 4 שלא אמורה להיות שם וכל הדברים האלה. אולי, אולי אם ניצן הורוביץ יביא איזו הבטחת ענק להעביר את לפתוח בפריימריז פתוחים לרשימה ולרשות אחרי הבחירות האלה, אולי זה יצליח לשכנע את הבוחרים של מרץ להישאר במפלגה. הבנתי אותך. אריק אלהר, תודה רבה. נחכה ונראה ביום הבחירות. לחלוטין, אני בטוח שאם אני אזכה, אני אדאג להזכיר את זאת. ואם לא, אתה תדאג. לחלוטין. תודה רבה. טוב, עוברים לעניין הבא שלנו להיום. אתמול חוסנה בישראל המחוסנת החמישה מיליון, ונדמה שבישראל, ממש אנחנו נמצאים בסיומו של משבר הקורונה. הנה דברים שאמר אתמול ראש הממשלה בנושא. יש כאן הישג אדיר למדינת ישראל, בעצם המדינה הראשונה שיוצאת מהקורונה. נשאר לנו כמיליון בוגרים מעל גיל 50 לחסן, בכלל מעל גיל 16 לחסן. הערכה שלנו שעד סוף אפריל גמרנו לחסן את כולם, כלומר יצאנו מהקורונה, אבל צריך עד אז לשמור על המסכות, לשמור על הריחוק החברתי, אבל אנחנו ביציאה ברורה מהקורונה. כן, ולמרות האופטימיות הזאת, יש עדיין הרבה מאוד בלבול בנוגע למה שהעתיד צופן לנו. יש כאלה שאפילו טוענים שיגיע אולי איזשהו סגר נוסף לקראת הבחירות או בפסח. כך או אחרת, בתקשורת לא הרבו להחמיא לראש הממשלה על ההישג. נועם פתחי כתב על זה בטוויטר שלו, הוא כתב לפי האווירה במהדורות המרכזיות, זה נראה כאילו נתניהו לקח מאיתנו חמישה מיליון חיסונים. הצייצן נחי זאבי היה יותר חיובי בציוץ שלו, הוא שיתף גרף של נתוני חיסונים יומיים של האתר Our World in Data, והוא כתב, אנחנו כבר בשפל של מבצע החיסונים, כשפחות ופחות מגיעים להתחסן, כי ככה זה האחרונים, ועדיין אנחנו בשיא עולמי של מספר החיסונים ליום, הוא כנח כמובן שמה לסיום לך, כמובן בציניות. טוב, אז כדי להבין קצת יותר לעומק מה מצב התחלואה בישראל ועד כמה אנחנו באמת קרובים לסיום המגפה, נשוחח כעת עם פרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק, צהריים טובים. היי, צהריים טובים. אז בואו ספר לנו באמת מה מצב התחלואה נכון להיום. מצב התחלואה הוא, לפי הנתונים האחרונים של משרד הבריאות, כמעט 3,000 מאומתים או נדבקים חדשים ביום. אנחנו בכמעט כבר 6,000 מתים מקורונה, בבתי החולים כ-670 חולים קשים, מתוכם כ-200 מונשמים. זה מצב התחלואה והתפרצות המגפה. אבל בגדול וירדנו קצת, רק שניונת, רק שניונת, וירדנו קצת במעט מאותו מספר ה-R שמבטא את עוצמת התפרצות המגפה. כן, אז ברמה הכללית זה באמת מה שבאתי לשאול, אנחנו אבל מזהים איזושהי מגמת ירידה, לא ככה? כן, אנחנו מזהים מגמת ירידה מתמשכת, עקבית, איטית, גם בחולים הקשים, גם בנפטרים וגם קשה להגיד את זה, גם במאומתים. אני אומר קשה להגיד את זה כי אנחנו עדיין באלפים ביום, 2,000, 3,000, לפני שבוע 4,000, אבל יש מגמת ירידה טובה, מבורכת, מתמשכת, איטית. אז אנחנו רואים באמת, כמו שאמרת, אז איזושהי מגמה אולי קלה, אולי איטית של ירידה, וגם כל כך הרבה מתחסנים, כבר 5 מיליון, מתי כבר יהיה אפשר לחזור לשגרה? זה ייקח עוד זמן. קודם כל אנחנו ב3,800,000 עם המנה השנייה, ואנחנו זוכרים שאדם נחשב מחוסן שבוע, אתמול מחקר ישראלי בקופת חולים מאוחדת הראה ששבועיים, אבל שבוע או שבועיים אחרי המנה השנייה. אנחנו עוד לא חוזרים לשגרה, גם כי החיסון עוד לא ידוע עד כמה הוא מונע הידבקות והדבקה, גם כי יש קרוב ל2 מיליון ישראלים שבינתיים לא יחוסנו בכלל במסות מתחת לגיל 16, אז לשגרה לא חוזרים, אבל לפני שתשאל את השאלה הבאה אני אגיד, ישראל היא היום מדינה שחזרה אי אפשר לקרוא לזה שגרה, נכון, אבל חזרה לחיים לצד קורונה
בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית מכמעט כל המדינות בעולם. הבנתי, אז בכל זאת, אתה יודע, יש גם את התחזיות הפסימיות שמדברות על סגר רביעי, אתה חושב שדבר כזה ייתכן או שהם פסימיים יותר מדי? אוקיי, קודם כל לפני הבחירות אי אפשר להעלות על הדעת שום סגר, ולא צריך להיות צינים, ולא צריך להיות, לא חייבים להיות אוהדי או הפוך, מתנגדי נתניהו, כדי להבין שסגר לא יוכל להיות לפני הבחירות. ואני מעריך שגם לא יהיה סגר לקראת פסח. אני כן חושב שיהיו הגבלות, אולי הגבלות נוספות לקראת פסח. אני לא חושב שזה יהיה אחראי מבחינת משרד הבריאות להסכים או להתיר או להסכים לחגוג את פסח ללא שום הגבלה, אבל סגר אני מעריך שלא יהיה. אוקיי, ועכשיו שאלה קצרצרה לקראת סיום. בכל זאת אנחנו יודעים שהאוכלוסייה שהתחסנה עם בני 16 ומעלה, חיסונים לילדים יותר קטנים, זה משהו שצפוי בקרוב? יש אישורים אולי לדבר הזה? לא, עוד אין אישורים ואין אפילו תוצאות ראשוניות של שום מחקר בעולם על ילדים. לא מחקר, אבל הניסיון בישראל באותם כ-200 ילדים בני נוער שכן קיבלו חיסון באישורים המיוחדים, בגלל המצבם הרפואי או המצב הרפואי של המשפחות שלהם, הראו שלא היו שם שום סימנים מיוחדים, כמו שצפוי, של החיסון הזה, ולא היו בעיות. אני חושב שזה עניין של חודשים, זה לא בשבועות הקרובים. לא בארץ ולא בעולם. רן רזני, כן, הנקודה, אני חושב, ברורה. תודה רבה לך. אנחנו נאחל כמובן גם לך וגם לכל הצופים הרבה בריאות. תודה רבה, תודה. טוב, יוצאים להפסקה קצרצרה, כדאי לכם לחכות, כי מיד לאחר מכן אנחנו נדבר על מכסות ילודה, שר החקלאות מתבטא בנוגע לכמה ילדים נוכל להביא, אולי, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. שלוש ברשת, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו עם העניין הבא, כמו שהבטחנו, שר החקלאות, אלון שוסטר ממפלגת כחול לבן, החליט שהגיע הזמן להעלות לסדר היום הציבורי את הבעיה הגדולה והדחופה הבאה. יש להניח על השולחן עבור הדור הבא את שאלת קצב הילודה במדינת ישראל. כל ילד הוא ענק, הוא נהדר, ואני רוצה המון נכדים. אני רוצה שלנינים שלי יהיה עולם טוב שחי בשלום עם סביבתו. תודה. כן, אתם שמעתם נכון, הגבלת ילודה, השר שוסטר סובר שאזרחי מדינת ישראל צריכים אולי להפסיק להביא כל כך הרבה ילדים. אנחנו כמובן הרי יודעים על מי מדובר, כנראה המגזר הערבי, וכמובן, כמובן החרדים, שכנראה שבנוסף להיותם מפיצי מחלות, עכשיו גם הם אחראים לפיצוץ אוכלוסין. האמירה הזאת גם היא עוררה זעם ותגובות רבות אצל מיטב הצייצנים. הנה למשל יונתן יעקובוביץ', הוא כתב, אלון שוסטר חושש מאוד מהצפיפות בישראל ורוצה לצמצם ילודה. מצחיקו, הוא כותב, הרי הרבה יותר פשוט להתחיל בהרחקה מיידית של 40 אלף מסתננים ו-100 אלף מהגרים שוהים בלתי חוקיים, או להשיב לגבולם את ילדי הזרים, או לתקן את סעיף הנכד בחוק השבות, או להתנגד לגיורי הוקוס פוקוס של השבטים באפריקה, אכן צפוף, כן, הרבה מאוד הצעות. אבל כנראה שלצאת כנגד מסתננים, זה פחות בקונצנזוס של כחול לבן מאשר החרדים. אברהם בלוך כתב גם הוא, בהמשך להצעת שר החקלאות להגביל ילודה, תוקם ועדת חריגים להבאת ילדים, ולוקאץ' יוזמן לקיים תחקיר איך החרדים מתחמנים את הוועדה. נו, אולי באמת נראה את זה, אני לא חושב שזה כל כך מופרך. גם נווה דרומי שלנו הגיב על הדברים הללו בציוץ, רק מתזכרת שאם יש בעיית צפיפות, תמיד אפשר להתרחב ליהודה ושומרון. כן. אבל כמובן, כמובן שהכי מעניין לשמוע מה יש לבין המגזר החרדי לומר בעניין. שלום לברה לקרומבי. אהלן, צהריים טובים שי, והמאזינים והמאזינות. צהריים טובים. נו, תגיד, מה דעתך על הדברים שאמר עכשיו השר שוסטר? קודם כל, אני מקווה שיש לנו פה מכסה מוגבלת של צופים וצופות בבית. ולא נעבור פה את המכסה חלילה, שאלון שוסטר לא יקפיד עלינו, שלא יהיה בעיות עם הסיפור הזה. תראה, זה מדהים, כי אתה יודע, אני אב לשישה, מאוד גאה בזה, ברוך השם, כולם ילדים מקסימים, שהשם ישמור עליהם.
מקווה שאני לא חורג יותר מדי, אני מתחיל להיכנס פה לשאלות מוסריות עם עצמי, אתה מבין? כן. אבל עכשיו באמת, בנימה רצינית, תקשיב, מה שיש פה זה פטרונות. אני לא מדבר רק על אלון שוסטר, שנואם את הנאום ההזוי הזה, אלא על המחיות כפיים שהוא מקבל מהקהל. הוא נואם את הנאום הזה, והקהל מוחה לו כפיים. יש פה מגזרים שאשכרה חושבים שהם פטרונים, והם בעלי בית על אוכלוסיות אחרות, והם יגידו להם מה נכון ומה לא נכון, אתה באמת חושב ש... זאת אומרת, יש פה מגזרים שבאמת... יש פה מגזרים שבאמת לדעתך תומכים בצמצום והגבלת הילודה? או שאתה חושב שהם רוצים את זה דווקא על המגזר אולי החרדי, ולא על עצמם? ברור, תראה, אתה יודע, זה כמו שלא אומרים כהי הור חלילה, ולא אומרים ספרדים או מזרחיים, אלא כמו שאומרים בתוכנית המציינת שלכם נתמה, אנשים שעושים צהלולים בחתונות, או אנשים שאוכלים חריף, או אנשים שמשתמשים בקרם הגנה עם מקדם פחות גבוה בים. אתה יודע, יש לנו כל מיני שמות לחבס במכבסת המילים, אז גם לא אומרים חרדים, צריך לדלל את האוכלוסייה החרדית. אומרים, תראו, צריך לחשוב על הגבלה של מספר ילודה, כאילו שאנחנו פה איזה יפן, או סין, או חלילה, אתה יודע, יש פה ציבור מסוים, וצריך להגיד את זה על השולחן, שמאוד מאוד מאוד אוהב לזהות תהליכים, ולהשוות אותנו לגרמניה 1938, אלה דיבורים של גרמניה 1938. אני יודע שמה שאני אומר עכשיו זה קצת מזעזע. כן, לא, זו השמה, אנחנו לא רגילים, אתה יודע, לזיהוי התהליכים מצדנו. לא, אסור להשוות, אסור להשוות. הבנתי. אבל תראה, זה פטרונות, זה בדיוק אותו ציבור שחושב שהוא יקבע לאנשים איך הם למדו באקדמיה. הרי שנים בחו על זה שהציבור החרדי לא הולך לאקדמיה. כשהוא נכנס לאקדמיה אמרו, לא, אתם לא תלמדו בכיתות נפרדות, אתם תהיו ביחד, נכון? ולא ניתן לכם תקציבים, אנשים וגברים ישבו בנפרד. חלילה, ובצבא אתם לא תקומו ותיצאו חלילה כשיש שירת נשים, למרות שזה נוגד את דתכם ואת מצפונכם. זה פטרונות, זה הפטרונות השמאלנית של אנשים שהם חשבו שהם הקימו את את המדינה הזאת, הם ורק הם. כן, ברלי, לצערי אנחנו חייבים לסיים, אבל אני חייב לומר שאני מצטרף להרבה מהדברים שאמרת, ואני מקווה שההצעה ההזויה הזאת תישאר בגדר... רק שאלה אחרונה, לפני שאנחנו נפרדים, אתה יודע, באמת, האם יהיה איזה פאקס שאפשר לשלוח, לבקש אישורים מיוחדים? אני חושב שאלון שוסטר צריך לחשוב על זה, אתה יודע, מי ייתן את האישורים, ועדה מסודרת. אנחנו כמובן נעדכן אם יהיה דבר כזה. ברל קרומבי, תודה לך. צהריים טובים, שי. צהריים טובים. טוב, לקראת סיום, ממש דבר אחרון, הבלוגר הסעודי, מוחמד סעוד, כבר הפך להיות מפורסם מאוד במחוזותינו, החליט אתמול בערב לעודד את המגזר החרדי לצאת ולהצביע בבחירות הקרובות. La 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 כאן מה הוא כותב בציוץ, לכבוד הבחירות לכל החרדים שכועסים על המפלגות החרדיות, אני מקדיש לכם שיר כדי לעודד אתכם להצביע ולא להישאר בבית. הוא אפילו כותב גם ההצבעה לסמוטריץ' נחשבת טובה, כי הוא בגוש של נתניהו, אבל הכי חשוב לא להישאר בבית, אלא לצאת ולהצביע. כמובן זה חשוב ויפה, כל הכבוד שמעודד להצביע גם משם, מסעודיה. זהו, עד כאן להיום, שלוש ברשת, תודה שהייתם איתנו גם היום, אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה השעה, מיד אחרינו 20 לייב עם מוטי קסטל, יש למה לחכות, להתראות.